מה היה עם רב זיירה? רב זיירה היה יושב ויוסיף מאו אחינה שב 100 ימים בצום דלוי נשלוט בי נור הדגנים, שהגיהנום לא ישלוט בו. אז הוא צם. אש הגיהנום? אש הגיהנום, נור הדגנים. רב זיירה חושש מגיהנום. חושש מגיהנום, אז הוא צם 100 ימים שלא יהיה לו אש של גיהנום. נו. כל תלוסין יוימין עבר 30 יום, אבי בודיק נפשי, הוא בדק. נכנס לתוך אש? רגע, סבלנות, נו. שוגר תנורה, הוא הדליק תנור, סוליק ויוסיף בגבי. מה? כמו אברהם אבינו בכבשן האש? אני לא יודע אם זה היה כבשון, אבל בתנור, הנה, אני אומרת. ולא היה בשלטה בנורה, ולא היה שולט בית האש. אמרת לך, כזה סיפור, אתה אומר לזה לא ידוע, זה היה ידוע. נו. יום אחד... סיפור מדהים. מדהים. יום אחד, יובו רבונו נהנה. מי? מה, רבזירי יושב באש? מה זה כאן? הם לא האמינו, הרבונו לא האמינו. נו. ויחח הוא שקי, אז הרגליים שלו קצת נצרפו קצת, וקובולי קוטין חוריך שקי, זה מה שאתה אומר, קוטין, הוא היה גוצה, הוא היה נמוך, כן, כן, קרא שאומר. הוא היה נמוך, לכן קראו לו זיירה, זה משהו זיירה. זה רע שלא אומר, רע שרק אומר, רב זיירה גוצה ונכח הוא שוי קובל דימאי זה, למה? כדי, הוא רצה להראות להם שהוא נשרף קצת, אז הוא עשה את עצמו כמו שהוא נשרף, ו... שלא יהיה אינורי כזה. אבל כל... לא נשרף למה זה. בשבילהם הוא עשה את עצמו כאילו שקצת נשרף. זה היינור, זה היינור, אבל כל 30 יום היה נכנס לתוך התנור ובודק את עצמו. כזה סיפור, לא יודע, זה יותר מרבי שחד לרב זיירה. מה, שהוא קם מתחייס המייסים? זה גם סיפור מדהים. ולצאת מהאש, לא תחייס המייסים. זה גם תחייס. תאמין לי, לצאת מהאש, לא תחייס המייסים, תאמין לי. תנסה לצאת מהאש. זה לא תחייס המייסים.